שמי חזי הור, ואנחנו בטיול של עמיתים לטיולים, טיול בנח במדבר תקוע. תקוע נמצאת מעלינו בכיוון ההוא, כאשר לכל יישוב על קו הרכס היה את המדבר שלו, את אזור המרעה שלו, את אזור הגידול של התבואות החורף, כמו מדבר מעון, מדבר זיף ומדבר תקוע. למעשה מדבר תקוע מוזכר בתנ"ך, מדבר תקוע מוזכר גם בספר מכבים, אבל לא בתקופות האלו אני הולך לעסוק היום. אני מתקדם והולך 1500 שנה אחורה עכשיו, התקופה הביזנטית, מאה הרביעית עד השביעית, ובתוך השטח הזה אנחנו נטייל בתוך קצת תובנות של התקופה הביזנטית. וכדי לעשות את הספתח לתקופה הזאת, אני מבקש מכולם להרים רגע את הראש ולזהות את מחסות הסלע האלו. אלו בהגדרה, כרגע הן משמשות כמטמורות של הבדואים. אבל בעבר הם היו כוכי נזירות. נאורות, כן. כחלק ממערכת של מנזר שבנוי מכוכי ההתבודדות, ומנזר מרכזי שאליו הוליך השביל, הלאורה, השביל, ואנחנו נדבר על זה עוד רגע. איפה בערך המנזר היה? רגע, בואו ננסה להבין את כל הסיפור. אז אני מתחיל רגע אחורה טיפה. אני קונסטנטינוס הגדול, מקים את בירתו שנת 300 בקונסטנטינופול, זאת אומרת ביזנטיון, במקום רומא, ומקבל עליו ועל האימפריה את הדת הנוצרית. ומה הוא עושה? הוא שולח את אמא שלו לארץ ישראל, ואימא שלו מוצאת את הצלב ומוצאת את האתרים שבהם הסתובבו נביאינו וישו ויוחנן המטביל, ויוצרת מירושלים את העיר הקדושה. אז יש לנו את עיר הבירה של האימפריה בקונסטנטינופול ואת העיר הקדושה של האימפריה בירושלים, וסביבה אליה מגיעים המון צליינים, משהו שמדמה ממש את בית שני שלנו, וחלק מאותם צליינים נשארים בשטח כאן ונשארים במנזרים וכוחי התבודדות. כמו שאתם רואים, הנזירות כאן פרחה, מדובר פה בעשרות אלפי נזירים שחיו בגזרה הזאת ולכיוון מדבר שומרון, כאשר המרכז המנזר החשוב ביותר בנקודה פה באזור הזה היה כאן למטה בוואדי בנחל תקוע, מתחת להרודיון שאתם רואים אותו שמה, מתחת למודיעין נמצא מנזר חריטון, על שם חריטון, אחד מאבות הנזירות של מדבר יהודה. עכשיו, יש כאן עוד מספר מנזרים, מספר אתרי נזירות והמון המון מערכות התבודדות, כמו שאתם רואים כאן. אנחנו... אז עם המנזר, דיברתי על המנזר של חריטון, היה שם מקום שהייתה בו כנסייה, והיה בו חדר אוכל, והיה בו מטבח כמובן, ותנור לעשות את הלחם. והנזירים היו נאספים למנזרים הללו לאורך הלאורה, לאורך השביל שהוביל. הם היו באים בשבת וראשון, מתפללים, מקבלים מזון לכל השבוע ועוד כהנה וכהנה דברים לעשות להם את עיסוקיהם במהלך השבוע, לקלוע שנים וכל מה שאתם יכולים לדמיין, והיו חוזרים להורים שלהם. ובכן, אז מה אנחנו הולכים לעשות היום בגזרה הזאת? איפה אנחנו נמצאים? חבר'ה, תרימו את המפה, בואו תרים למעלה, תפוס את זה ככה, תרימו, תסתובב לכולם, רגע, סובב, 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 לשמה. ובכן, אנחנו תחומים כאן בין ההר, הר חברון, פה חברון, לבין
הים, כמובן ים המלח. הגזרה הזאת היא מדבר יהודה. אני מזכיר שוב, מדבר, אזור שבו רואים את הצון. לא תגידו, אין בו כלום. יש בו המון, אתם רואים, אנחנו במדבר. מספר נחלים יורדים אל ים המלח, ואנחנו נמצאים בין שני נחלים כאלו, שבהמשך ייפגשו אחד עם השני ולשם מועדות פנינו. אחד הוא נחל תקוע, שיורד כאן מתחתנו, ואחד, מעבר לקו הרכס פה, מעבר, נמצא נחל עמוס. ואנחנו בעצם נתנקז, זה נחל עמוס, זה נחל תקוע, ואנחנו הולכים לנקודה האדומה שכאן, שהיא סוזחים, שבהמשך אנחנו נזכיר אותה, זה הארמון הקטן, מקומו של אחד מהאבות הנזירות שהיה הרבה שנים עמד בראש מנזר חריטון. בדרך לשם אנחנו נעבור במנזר נוסף, ואנחנו נראה עוד הרבה הרבה דברים מעניינים. זה לגבי הכיוונים. מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה שוב המשך צעידה רציפה עד לאתר שנקרא אום אל עמד, מנזר שנקרא אום אל עמד, הרוס כמובן, ושם נעצור ונתחיל לדבר. רק שנייה, זה נוגדים, הימני? הימני, רגע. דוקטור, יהיה מים? לא יהיה מים. בר אלדד באמצע, ואחרי זה... מלא רחבם? אחרי זה. אחרי רחבם. רחבם זה הקטן למטה. עם הקרוונים. למטה, שמאל נוגדים, הרחבה רגע, אבל הרחבה הזה, לא של נוגדים? נוגדים, מעלה רחבם אחרי זה וכפר אלדד למטה בוואדי איפה שהחלמוניות יותר למטה. טוב חבר'ה, זהו, ראיתי עדיין את ההקדמה ואני רוצה רק שאלות, לא נפספס את האתר הזה. שימו לב מסביב, אתם רואים את הקרסות בוואדי, יש פה שדות, שדות שימשו לסעורה, לחיטה, וכדי לדוש ו... להפריד את המוץ מהגרעינים היה צריך את הסקר הזה. באתר הזה דשו עם המורג, זאת אומרת הובילו את הקרש עם האבנים למטה שטחן בצורה גסה את השיבולים, ואז הפרידו, הרימו פה, שימו לב למפגש ודיות הזה, לרוח שנושבת עלינו פה. יש חוכמה גם בלקבוע איפה עושים את משטח הגרנות, במקום שבו כאשר אתה תזרה את השיבולים למעלה אתה תקבל את הרימת גרעיני החיטה או השעורה צונחת לך ליד מרגלותיך, ואת המוץ והשיבולים שהם עפים לערימה נפרדת. זאת אומרת, יהיה לי ערימה אחת פה וערימה אחת פה. זוהי גורן. אוקיי? אגב זה, הראיתי לכם גם את השדות מסביב, אנחנו ניגע בזה בהמשך. מתקדמים הלאה, ניקזנו את כולם. בואו. מה זה? צורית. צורית. יש להם מסתמה. יש להם... חבר'ה. אני רוצה שתסתכלו רגע איפה אנחנו נמצאים. יש להם חשמל, יש להם גנרטור. או גנרטור או קולטי שמש שאנחנו לא רואים כרגע. יש דלי תמיד. ואיך הם עושים את ההפעלה? כלומר, מה יש להם כדי לעשות? חשמל, חשמל, מנוע. מה זה, מסנן הכחול? לא, רגע. חבר'ה, אני רוצה לפתוח לכם קצת את העיניים, וזו השיטה שלי בטיולים. אני לא סתם עליתי לכאן. אנחנו נמצאים על דרך קדומה. אנחנו נמצאים על דרך קדומה. לדרך הזאת יש אבני סף, כמו שאתם רואים. אוקיי? יש לה אבני סף, היא הולכת כאן, ישרה. במקרה הזה היה לה גם תפקיד נוסף. זאת אומרת, דרך כזאת היא שימשה גם כדי להזרים מים אל בור מים שהיה באגף ההוא. זאת אומרת, כמו שאתם רואים את תעלת האיסוף ההיא,
הדרך הזאת היא שימשה לאסוף מים מן המדרונות, זאת אומרת נגר עילי מהמדרון מעלינו, ולהזרים אותו לכיוון ההוא. בהמשך אנחנו נפגוש דרכים כאלו שנועדו להזרים מים למנזר, המנזר נמצא בעוד 5 דקות מכאן. מי שהגיע כעת, רבותיי האחרונים, מה שאתם רואים זה שימוש באמצעי מודרני לתהליך עתיק, שמערב גם את המסורתי וגם את החדיש. זה לא כלב ששוכב למעלה על המתקן, זה נוד מלא חלב, שכרגע הוא נחבץ כדי להפיק ממנו חמאה, והוא מנודנד על ידי מנוע מודרני. זאת אומרת, זה עשוי מאור כמו שעשו מאז ומעולם. היו נודות לחביצה והיו קדים מאורכי, אלמנטים של חרס מאורך שגם שימשו לחביצה. אנחנו מתקדמים ועוד מעט אנחנו נתקרב ממש למנזר. לחורבת אום אל עמד. בהמשך אני אסביר את השם. ברוכים הבאים. אנחנו, גם מי שמכיר את הסוד של החורבה, אני מבקש ממנו ללכת איתי צעד צעד כדי להבין את החורבה. מדובר במנזר ביזנטי שהתיארוך שלו לא ברור, השם שלו לא ברור, כך שהוא נמצא באיזשהו מקום בתקופה הביזנטית שבין המאה הרביעית למאה השביעית, כן? למעשה סביר שהוא נהרס במאה השביעית. שאלתם קודם, הזכרתי לאורה, הזכרתי כוחי התבודדות, אז בואו נעשה קצת סדר עם צורות המנזרים, צורות הנזירות שהתרחשה בשטח. צורה אחת הייתה באמת כוחי התבודדות, נזירים בודדים, כך זה התחיל במצרים, הרמיטים. ההתפתחות של העניין הפכה להיות כוחי התבודדות על בסיס שבילים שהלכו אל המנזר הראשי, אשר בו היה את הכנסייה כמובן, את חדר האוכל, המטבח עם התנור, המרכיב המרכזי, כמובן גרו שם אב המנזר ואנשי הסגל למיניהם, כולם עשו את תפקידם נאמנה בקנאות דתית, תחשבו איזה יופי זה היה, ממש. וההתכנסות הייתה, כמו שאמרנו, בסופי השבוע, כדי להתפלל ביחד, לאכול ביחד וכו'. זהו מה שנקרא מנזר לאורה. אתם מכירים את המנזרים האלו בדרך כלל במצוקים של נחלי מדבר יהודה. הצורה הנוספת הייתה המנזרים השיתופיים, הקיבוץ, קוינוביון. קוי זה ביחד, נובה זה לחיות, אז זה לחיות ביחד. חיים בקיבוץ. המנזר בנוי עם, בדרך כלל במקום שהגישה אליו הרבה יותר קלה, על גבי מדרונות או על גבי שלוחות שטוחות, כמו המנזר הזה. אגב, לא מצאתי במקור מה הייתה הגדרת המנזר הזה מבחינת צורת הנזירות שבו, אבל אתם יכולים לראות שהיה פה, ותכף אתם תראו, אנחנו עומדים כעת על המגדל הזה. אתם רואים אותו כאן, מגדל. כאן. יש לנו פה מגדל בפינה. מגדל גדול של 5 מטר ומשהו על 5 מטר, עם קירות מאוד מאוד מוצקים, מה שאתם יושבים עליהם, והוא תוחם חצר גדולה שהייתה כאן מתחתנו, וחדרים, סדרת חדרים שנמצאת כאן. אם נסתכל בסמוך, זה נגיע, אנחנו עוד לא שם, זה שם. קטע ההוא, החצי ההוא, שם. אם תסתכלו בצמוד לחצר, לקיר הזה, נמצאת תעלת המים העליונה. אתם רואים אותה מגיעה
אנחנו רואים את אמת המים העליונה אוספת כאן, מגיעה לכאן והולכת אי שם לתוך מזרח המנזר. התעלה השנייה שרואים מתחת, כ-10 מטר גובה מתחת, היא אוספת יותר, לא רק את הנגר העילי, אלא יותר את הוואדי שם. זאת אומרת, זה סוחר את הוואדי ומביא מים מהוואדי. הולכת מתחתנו, בנדבך התחתון של המנזר, ומגיעה לאזורים התחתונים שמה, והיא מסעת חפצנו. אז בואו ננסה להבין, אנחנו כאן, אנחנו הולכים עכשיו לתוך החצר הזאת ואני סימנתי פה בור מים, בור מים שלא מחובר לשום תעלה. אז מאיפה הוא קיבל את המים? מי תהום. אוקיי, אז מי תהום זה אמירה בעייתית מאוד כאן. אנחנו בסלע, סלע גיר ועם מעטה של צור. ומעטה של נארי, אבל יש פה המון סלי צור, כל הסלע הזה הוא חללים על גבי חללים ומים שיורדים כאן נבלעים בקרקע ונעלמים אל עומק גדול מאוד. אין שום צ'אנס לקבל פה מי תהום, לא כמעיין ולא כבאר. מהמרזבים. מהמרזבים, נכון, יפה אמרת, שקד. המים הגיעו מהגגות כאן ומהחצר עצמה, הם נאספו אל הבור הזה. ועדיין אני אומר לכם, אני כבר אומר לכם, ואולי לא. אז בואו נלך לחפש את הבור הזה עכשיו. מאיפה התמונה? אוקיי, אז שימו לב, המאמר הוא מתשמ"א, אני חושב בעתיקות. הפרסום שעשו פה את החפירות, אנחנו מדברים על לפני 41 שנים. עשו חפירות או סקר? עשו חפירות. כי מצאו כותרות קורינטיות ועמודים והכל. אבל חפירות חלקיות מאוד. מי עשה? לא יודע, לא זוכר, לא זוכר, לא זוכר, לא זוכר. אל תשאלו, לא זוכר. ישראלים, כמובן ישראלים. אז הוא היה קמ"ט ארכיאולוגי. לא, לא, ישראלים, ישראלים. עם 40 שנה. אז אנחנו הולכים לפתור את התעלומה שהם לא פתרו ולא ידעו. מעל 50 שנה פה. אוקיי, בואו נתקדם לבור מים הראשון שלנו. הלאה, זה יותר... הוא סגן אלוף? הוא אלוף ראשון. די! בצילום. אבל הגענו למאגר מים הענק הזה פה, שהוא היעד של האמה העליונה. המאגר מתחיל כאן ונמשך מתחתנו במספר קשתות ענקיות. זאת אומרת, סגרו את הקשת פה ותמשיכו את המאגר למרחק, תמשיך, עוד, עוד, אין, הכניסה לא, בדקנו אותה, היא לא נכנסת, עוד, ותעצור עוד טיפה, זהו, עמוד שמה. חבר'ה, אנחנו, האמה העליונה נכנסה למאגר הזה. עכשיו כדי שתדעו, שתגידו לי, אולי זה בית, לא. מה? המאגר הגיע עד איפה שהוא? כן, המאגר הגיע לכיוון ההוא, כאן. שימו לב לטיח שמטייח את הבנייה היפהפייה של הקשת הזאת. אתם רואים שקודם כל, אתם רואים את הקשת הזאת. הקמרון החביתי הזה, אתם רואים קשת יפהפייה, לא צלבנית כזו חדה. מוסלמית מאוחרת, איפה המומחה לתחום לתקופה? דוקטור שוואר. ביזנטי. זה ביזנטי, זה עגול. דבר שני, שימו לב לטיח הדמדם. הטיח הזה מכיל חרסים קטושים, כמה וכמה שכבות, עד להשגה של השכבה העליונה, שהיא שכבה מאוד מאוד חלקה כמו ראי. וזה נשמר, כמו שאתם רואים מאז ועד היום, מתחת אתם רואים שכבה עם שברי חרסים, מעליה שכבה עם חרסים קטושים. ורבותיי, ידעו לבנות, כמו שאתם רואים, תראו את הקשת, ידעו לעשות... לטייח כמו שצריך, וידעו להיות גאונים עד כדי כך, שתסתכלו בעצם מה הם עשו פה. החלק העליון של הסלע הוא סלע הנארי, הוא בעצם שכבה קשה, שחילוקי דעות בגיאולוגיה, אצל הגיאולוגים, איך זה נוצר, האם משאיבה של נוזלים מלמטה,
או מנוזלים שנכנסו למעלה עם קלציום והקשו את הסלע הזה. הם לקחו את הסלע, השאירו את הסלע, השאירו את התקרה, ובנו מתחתיה את כל האלמנט המדהים הזה. תסתכלו, זה בנייה שמחזיקה את כל התקרה המקורית של הסלע לאורך כל הדרך, כי כאן היו מבנים מעל המאגר. בסדר? אז הלאה, תודה רבה. רבותיי, אני ממש מזהיר בדבר אחד, אתם אף פעם לא יודעים מה נמצא מתחת לרגליים שלכם. נרי חזק. נרי חזק עד שהוא מוכח אחרת. עד שהוא מתפורר. מה שקורה הוא באמת, לא, מה שקורה בעיקר אחרי גשם, בעיקר לילדים אני קונה עכשיו, בעיקר אחר גשם קיימת התרופפות של הסלעים מתחת, ואתם לא יודעים איפה המלכודת. וכמו שאני מספר תמיד על אבנר, חבר שלנו, זיכרונו לברכה, שנפל במפל ה... סלבדורה, הוא פשוט הלך, התקרב למפל, והמפל לקח אותו, אחרי גשם, בסלבדורה. אני הייתי איתו ביחד טיולים. הוא היה מדהים, גם אני הייתי איתו סנדלים, בלי פחד גבהים, בלי כלום, החברה שלו נשארה עומדת ליד, והוא נשאר, הוא נבלע למטה. יאללה, לדעתי כבר עשו. נו את הקונסטרוקציה הזאת כמו שאתם רואים, ואז תיחו, והפכו את זה למאגר. זה היה השיטה, זה היה השלבים. אפילו קודם מחצבה. מה אמרת על אבנר? על אבנר, זיכרונו לברכה, אז של למרכז של המנזר הזה. אנחנו נמצאים מעל האפסיס של הכנסייה. עכשיו בואו תסתכלו רגע. המבנה המרכזי הזה, שניתן לראות אותו מכל כיוון, גם מהרכסים שפה, גם מהרכסים שפה וגם משם, מכל כיוון, פונה מזרחה. אוקיי, הנצרות היא בהכוונה מזרחה, אל השמש. אז אתם רואים את הכיוון. כאן יש אבסיס אחד גדול, בקוטר של קצת יותר מחמישה מטרים, ושני חדרים בצדדים שלו. ואתם בעצם ניצבים בתוך האזור הקדוש יותר של הכנסייה, כאשר הכנסייה ממשיכה לכיוון ההוא. עכשיו בואו נסתכל רגע על הכנסייה. אוקיי? זה זה. עכשיו תסתכלו טוב מה אתם רואים כאן בחלק העליון שלה. היה פה קונסטרוקציה של עץ, ומה היה למעלה? המבנה הענק, זה. אוקיי, איך היא הייתה מקורה? גג משופע, עץ. אוי יואו. רבותיי, בואו נסתכל רגע על איך היא הייתה מקורה. שקט, זה קוורץ? זוהי מפת מיידבה. אוקיי, איך אנחנו מזהים את הכנסיות במפת מיידבה? מה מייחד אותן? הן גבוהות. הגגות האדומים, גגות הרעפים האדומים. מכל כיוון אתם תזהו את גגות הרעפים האדומים. רבותיי, הנה הרעפים. רעפים קדומים שנתפסים, אתם רואים את התפיסה שלהם יפה. סבא. רק רגע, אתה תכף נגיע. ומה היה על הרצפה? בואי נה, מה היה על הרצפה? בואי נה, עמוד לידי. אלה. סיפס, בן. אוריה. כך. סיפס, תביאו לי עוד. פסיפס. הנה, כך. זה אבני פסיפס. חלקם, אתם רואים, מחוברות זו לזו. אם אנחנו נסתכל, יש כאן פסיפס עם תשתית. פסיפס גס. זה לא פסיפס יפה. זה פסיפס גס. אנחנו נראה שהמבנים הביזנטיים... כל האזור היה... היו הרבה פסיפסים, אבל רוב הדברים בשטח היו פסיפסים גסים. בואו ננסה להבין איזה עוד דברים היו. אוריה, הרד את היד שלך? מה? תרד את היד שלך עם הפסיפס. משולש. יש גם אחד מכונה. רגע, כסת. רגע. אני אראה את היד שלך עם... שיראו את הפסיפס. רגע. אני מחזיק שתי אבנים. מה ההבדל ביניהם? אחד גיר, אחד גיר. אחד גיר, ואחד נוצץ. מה זה? רבותיי, מה זה? קוורץ. שיש.
שייש, רבותיי, שייש. מה זה עושה פה? קריירה. אז זהו, השייש הזה זה לא קריירה. מי שהיה בקריירה זה עוד יותר לבן. מביא. השייש הזה הגיע מהעשייה הקטנה כנראה, אבל זה שייש. מה הוא עושה פה? אמרתי לכם שאתם בחלק הקדוש של הכנסייה. כאן היה סורג. היה מבנה מפריד, והוא היה עשוי משייש. מן סורג שייש עם עמודי שייש. רבותיי, מי העשייה הקטנה? טיפוי אתה מדבר. טיפוי אתה מדבר על השייש. לא, זה היה ממש עמודים של שייש. לא ריפוי. הכל היה עשוי משייש, במשקל קילוגרמים רבים. ואם אנחנו נסתכל על עוד אלמנט פה... אני שם בתוך זה תדמי. כמובן, היו חלונות. חלונות שבמבנים שלה, בתקופה ההיא, היו שרים בחוץ, ונתרחבים כלפי פנים, ומחוסים בסרוכית. אז יש פה גם סרוכית. נכון, חייב גם אני. אז מאיפה השייש הזה? השייש אסיה הקטנה. יש סוגים שונים של אבנים, יש דברים שמגיעים מגרנית ופורפיר ממצרים, אבל פה היה שייש מכיוון אסיה הקטנה. אז יש לנו כאן סרוכית, זה לא סרוכית מודרנית, רואים עליה את השינויים, הפטינה של הסרוכית הבוהקת, הזוהרת, זה חלק מההרס של הסרוכית במשך השנים. יש לזה איזשהו שם? חזי, מה זה? מה? יש בארץ תעשיות סרוכית מאז ומאז. כבר אין. קדומות. והיו תעשיות סרוכית שבכל הדורות. היו ונסגרו רק כדרך אגב. היו ונסגרו. המפעלים בארץ נסגרו, יותר זו להביא סרוכית מחול. פולוניה, באזור ההוא של הפולוניה, סרוכית גולמית, כבשנים ענקיים של לוחות של טונות סרוכית, שאחרי זה שיברו אותם והשתמשו בהם במפעלים השונים ליצור את הכלים השונים. כן, אז כל האזור ההוא. הסרוכית הראשונה הגיעה לארץ כבר בתקופה המקרא. מי שרוצה בנושא הזה לקפוץ למוזיאון ישראל, מאחורי הכניסה של הארכיאולוגיה יש שם יופי של נושא של סרוכית, כנ"ל במוזיאון הארץ, מהימים הקדומים ועד היום. כולל, אוקיי, אז רגע, מה שאנחנו עושים כעת, סליחה, זה חרס. זה? חרס. זה אני לא יודע. זה גיר או... מצאתי שבלול. אוקיי. אנחנו הולכים עכשיו כאן למטה, לאזור נוסף. אם אנחנו בוחנים את הכנסייה, מתחתיה אנחנו רואים חצר נוספת. אוקיי? בדרך כלל החצר הזאת תהיה בחלק הקדומני של הכנסייה ותשמש לכניסה אליה. השם המונח הוא אטריום. אנחנו עכשיו יורדים לאטריום, במקרה הזה, בגלל המבנה של הרכס, האטריום נזרק לצד של הכנסייה. אז אנחנו נרד לאטריום, ומה אנחנו נמצא בתוך האטריום, רבותיי? פסיפס? מה עוד יש, אם יש שם בחצר? יש שם בניינים מסביב, ויש פה גג משופע, מה יש שם? בור מים. ופה אתם תראו את פאר היצירה הביזנטית של בורות המים. בואו נרד למטה. אלה שישים? מה? שישים? רגע, זה היה... אנחנו מתקדמים. מכירים? מדבר אליכם? מדבר? שייש? שייש, תעבירו ביניכם. שייש. אנחנו נמצאים באטריום, כאן. יאללה, ילדים, בואו תראו את זה ותראו. תצביע עוד פעם על האטריום. האטריום נמצא למרגלות הכנסייה פה. בתוכו יש בור מים. אנחנו בחצר של האטריום, ליד בור המים, כאשר כרגע הטיח שלו כבר נפל פשוט. אבל הביא לי אבנר? יגאל, סליחה, אני אבנר. יגאל הביא לי את הטיח הזה, גוש טיח הזה, כאשר אתם רואים שהיה לו תשתית יותר טיח, מעל זה חרסים שבורים, ואמרתי שמעל זה הייתה עוד שכבה
שהייתה עם חרסים קטושים מאוד מאוד חלקה, וכל זה כיסה את הבור הענק הזה. וכשאנחנו מסתכלים על התרשים, אנחנו חוזרים לתרשים, רבותיי, בואו נחזור אליו. רק איזה בנייה ש... הבנייה יפהפייה, כן. אפשר לראות כאלו בורות ביזנטיים באזור הנגב, בבנייה הזאת, הקונצנטרית הזאת, עיגולים עיגולים שעולים. איך שזה מחזיק? עכשיו... זה מזכיר באמת את הפעמון, בגלל מה שאתה אומר, עם הנארי. כן, צריכים להרוס פעמון בבית דוברים. כן, אבל זה ממש בנייה. לא, אבל פה זה ממש אבנים. בסדר, הם גם שמו אבנים, אבל הקונספט הזה של פתח קטן, אוקיי, בואו נחזור לתעלומה שלנו. אתם רואים את התעלה העליונה, ואתם רואים את התעלה התחתונה, נכון? התעלה התחתונה מתקדמת לכאן. לפי התרשים הזה אתם רואים שהתעלה התחתונה הגיעה אל בור המים שלידו אנחנו ניצבים. אתם רואים את זה? בוא, דוקטור, בוא הנה. התעלה התחתונה הגיעה אל בור המים שלידו אנחנו ניצבים. כן, אבל אם אנחנו נסתכל טוב על התעלה התחתונה, אנחנו נראה, ועל הבור אנחנו נראה שאנחנו נמצאים קצת יותר גבוה. נכון, היה לזה איסוף מכאן, אבל הבור נמצא קצת יותר גבוה מהתעלה. תעלומה. בואו נלך לפתור אותה. זה צינור באיזשהו מקום. כנראה שהגרסה הזאת היא לא נכונה. או שיש צינור באיזשהו מקום. או ש... נכון. אולי יש צינור, אנחנו הולכים לעשות שאלה לגבי הנושא הזה. בואו נתקדם עוד כמה מטרים, אנחנו בתחנה האחרונה. זה הבור הראשון שלהם, נפה למעלה. מה היה מוביל אליו? עוד אמה. תחנה האחרונה זה משמע לא טוב. מפלס הנכון. אנחנו במפלס של האמה התחתונה. רואים כאן מערכת איסוף והשקעה ומנהרה שנכנסת כאן למטה. אברהם, תעבור לצד הזה. המנהרה נכנסת כאן למטה, ותנסו רגע להבין, הבורות שאוספים בתוך המבנים, מהמבנים, מהגגות, מהחצרות, הם בורות קטנים יחסית. ראינו בור שמאסף, רגע, בואי הנה, אני ארוג אותך. תתנהגי יפה, בבקשה. רגע, הבורות שמאספים את האמות הגדולות צריכים להיות ענקיים. אני מזכיר לכם שוב, חיפשנו את זה ואנחנו חוזרים לשם של המקום, חורבת אום אל עמד. שאלתי עובדת ערבייה שעובדת איתי, מה זה אום אל עמד? האם זו האמא של העמודים? אמרה לי, לא, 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 לא. זה האימא של התומכות, של התומכות. ואז פתאום הבנתי. זה לא עמודים. זה תומכות כמו שראינו שמה. כדי, אתה משתמש בשטח כמחצבה תת-קרקעית, אתה משאיר עמודים ואת הנארי למעלה, אתה יוצר קשתות תמך, שתמננה את ההתמוטטות של החלק של התקרה הזאת, ואתה יוצר ומתייך את המאגר התת-קרקעי הענק שנוצר לך. ואם ראינו שם מאגר כזה, תכפילו אותו פי 2.5 עם שתי שורות של עמודים כאלה, עם שתי שורות של קשתות כאלו, ואני לא אדבר יותר. חבר'ה, אתם מוזמנים לגלוש לתוך אם התומכות. פנסים עליכם, פשוט תנסו להבין את הגודל העצום של המקום הזה. שלום, אני מוכרח לספר לכם שאף אחד לא מצא את זה ב-81, וגם לפני כמה שבועות ששלחתי לפה קבוצה, היא לא מצאה את זה. אתה לא תצטער על מה שתמצא. צריכים לפנות, אני רוצה להגיד לי במשקל, אני רוצה להגיד לי במשקל.
מישהו כאן שלא יפריע לי. רמת המים. רמת המים העליונה שמנותבת לבור שמאחורי הכנסייה, אבל ייתכן והיה לה סעיף שהלך לתוך הבור הגדול שהיינו בו עכשיו. סעיף משני. תגיד לי, בחפירות התעסקו עם מערכת המים? של יגאל, החתיכה הקטנה הזאת זה אם הפנינה. אם הפנינה זה פשוט מצדפה, חלק מדברים שהיו משבצים בחפצי... בתכשיטים. בתכשיטים או בחפצי קודש או בקופסאות ריקווריומים, זאת אומרת אקווריום של שיירים קדושים. בקיצור, אם הפנינה הגיעה לכאן גם כן. אז בואו נחזיר ליגאל. לא, זהו, אם אנחנו משאירים, אז אנחנו נשים את זה בפינת ההדרכה. תראה לי את הפנינה עכשיו. אם הפנינה כך. לא. נולד פה בחצרות הצאן האלו. סרפדים. יש כמה צמחים שרואים בחצרות צאן. סרפדים. שלא נאכלים על ידי הסוף. שלחנו לתוך המהריים לא, זה צון, לא סתם, אני משתמל בורח, כי זה סיבה לבדיחה. זה מה שיקורים של... יש פה לשכנים. אכל תקוע,
ועכשיו אנחנו נכנסים לאגן של נחל עמוס, שיפגשו אחד עם השני בסוזחים, פה למטה, שהוא מחסת חפצנו. כדי להגיע אנחנו נעלה פה על הרכס שנמצא באמצע. רגע, איך הלכנו? הלכנו לאורך מאזור של תקוע פה, דרך חרבת אום אל-עמד, פה. ואנחנו עכשיו נמצאים על קו פרשת המים. קו פרשת המים בין הנחל תקוע לנחל עמוס, ולא סתם הקו, הקברים האלו נמצאים כאן. זה מנהג קדום מאוד, אז קודם כל נדע איך קוראים לקבר. מישהו שאל אותי מי הקבר הראשי פה? אז רבותיי, מאוד קל לזכור. איך קוראים לקבר? קבר שח סלם, יפה מאוד! גברת, גברת! זה קבר הגברת, לסית. ועכשיו כולכם תזכרו את הקבר של הקבר, נכון? יופי. אוקיי, הבנו, לא נשכח. עכשיו, תבינו מה קורה כאן. הולכים לדרך הראשית שעוברת מתקוע, פה למעלה, למדבר יהודה, לכיוון האזור. הדרך הזאת היא מתחברת לדרך שהולכת לעין גדי, ואחרי זה אנחנו נפגוש אותה, והיא גם הולכת לכיוון בקיצור, לדרך שהולכת לעין גדי, אחרי זה נפגוש אותה, ואז אני אסביר מה הקשר שלה להיסטוריה. המנהג הזה של לקבור על קו הרכס, ובעצם לקבוע גבולות של שבטים, גבולות של מרעה, גבולות של שליטה, הוא מנהג קדום. במקום הזה כנראה היו גם טומולים, זאת אומרת מבני קבורה קדומים מאוד, שאבניהם שימשו לימים לעשות את הקברים, את קברי המוסלמים פה. אנשי שבט התאמרה, בני שבט התאמרה אומרים שפה נקבר שייח, איך קוראים לו? סלם. לפני כ-200 שנה, לך תדע. אוקיי, אבל בואו נמשיך רגע ונבין מה אני רוצה. אנחנו עוברים עכשיו לשלב הגיאולוגי, לחלק הגיאולוגי. במסגרת החלק הגיאולוגי אני רוצה רגע להסביר מה מתרחש בשטח. לפני מיליוני מיליונים של שנים, היה פה ים קדום. וואלה ים. ובים הזה חיו כל מיני יצורים בתוך הים ששקעו בפנים ויצרו סלע גיר. אתם רואים? זה הגיר. זה יצורים גדולים יחסית שעשויים מגיר ושוקעים ויוצרים את סלע הגיר. ים רדוד, ים רדוד. ים רדוד במקרה הזה, אבל בואו נמשיך כי יש פה... זה יבלבל רק. הנושא, מה שקרה לימים, התפתחו כוחות תת-קרקעיים שונים שכופפו את כל השטח ויצרו מהגיר רכסים ושקעים, זאת אומרת כמרים וכערים. ואז עשו ועידת אקלים והחליטו שצריך לשנות את האקלים בעולם, ובים החדש שלנו שנמצא פה חיו יצורים. הים הזה היה יותר חם, יותר עמוק, וחיו פה יצורים אחרים הרבה יותר קטנים, והם שקעו ויצרו סלע אחר, לא סלע גיר. הסלע ששקע כאן הוא הקרטון, סלע רך יותר, נוקשה יותר, נקרא לזה, לא נוקשה, אלא אחיד יותר, לבן יותר, וזה הקרטון. ומה הם עמוקים? עכשיו, כמה זכור לי, הגיאולוג שלנו, איפה הוא? רסקין. מה הם עמוקים או מה הם רדודים? אחר כך, מה? עמוקים, עמוקים, עמוקים. תודה. ובכן,
אנחנו רואים פה את הקרטונים. כאשר אנחנו מדברים פה על רכסים של גיר, וביניהם עמקי קרטון. עכשיו אם אנחנו נסתכל מה קורה כאן אצלנו, אנחנו נמצאים על רכסי הגיר כרגע, למטה פה כל השטח הוא קרטוני, ואנחנו עוד נפגוש אותו למטה ונראה את הבורות מים שיצרו שם, חכו ותראו. ובעצם כשמסתכלים על השטח, יש לנו באמת רכסים גירניים, רכס גירני באזור הזה שתופס מבני נעים לכיוון הזה, יש לנו רכס נוסף שמסרק הנאג' מאמצע מדבר יהודה עושה כזה דבר, יש לנו כמובן את מצוק העתקים. ואם אנחנו נבין מה קרה כאן, וביניהם כמובן רמת המדבר שציירתי אותה בקרטונים החומים, כן? למרות רמת המדבר. מה קרה באותם אזורים רכסיים? מה קרה לנחלים? החפירה כאן הביאה ליצירת קניונים. אז יש לנו קניון של תקוע למעלה, קניון של תקוע באמצע שאנחנו נפגוש אותו היום, וקניון של תקוע למטה של הדרג'ה. אז הרכסים האלו יצרו לנו את האזורים הקניוניים. אנחנו מתחילים להיכנס עכשיו לאזורים אחרים, לא לרכס שראינו אותו קודם עם גיר, אלא לרכסים בתוך הקרטון. אנחנו נפגוש כאן עוד סוגים של סלעים מאוד מעניינים. זה תהיה התחנה הבאה שלנו. ואחרי שנהיה בתחנה הזאת, נעצור לאכול. חבר'ה, תחזיקו מעמד עוד. כן, אני אחר בעשר דקות בערך במושגים שנפתחתי. יאללה. זה לקחו את הבולבוז ועשו ממנו שוקת. אוקיי? אמבטיה לתינוק. אמבטיה, אגן טבילה לתינוק נוצרי. כן. אוקיי, בולבוז יפך לשוקת. אתם זוכרים את שדה הבולבוזים? לצורך העניין אני צריך מקל. בבקשה. למעשה, למטה אתם רואים את המפתח, את נחל עמוס, עושה את הסרפנטינו שלו ויורד אל הקניון שלו בהמשך. אל נחל עמוס נשפך נחל ממול. אתם רואים אותו? לכו לגדה הירוקה הדרומית שלו ותסתכלו טוב. אתם רואים על הדופן שעל צלע ההר הזאתי קווים. אם הייתם נמצאים שם עכשיו הייתם רואים שמדובר במבנה אבן, קירות אבן מאורחים, כמה מטרים כל אחד, ובעצם אנחנו כאן רואים איזשהו אתר קדום מאוד במושגים של אלפי שנים שלא ברורה התכלית שלו, אבל הוא עוד אחד מהאתרים הפרה-היסטוריים שאנחנו רואים במדבר. כף רגל? אני מצביע עוד, אין פה כף רגל. יש פה דבר כזה, רדו, אתם רואים את הרכס מולנו, יש כזה קיפקה שיושב מתחתה שולחן צור. החלק הצפוני של הקיפקה הזאת היא יורדת עם שטח ירוק יפה כזה, וכשמתקרבים לוואדי פתאום מתחילים לראות קווים קווים על כל המורד. הקווים, לא שביל, ממש ערימות צלעים. ערימות צלעים על כל המורד הזה. ערימות הצלעים האלו זה אתר פרה-היסטורי שדי דומה למושג, לנושא של הטומולוסים וכולי, טומולים. זה אתר פרה-היסטורי שלא ברורה תכליתו, אבל אתם רואים מפה משהו, אתר מאוד מעניין. מה השם שלו? אין לו שום השם, יש לו פה פשוט זיהוי בסקרים. מאיזה תקופה הוא? מדברים על 4,000-5,000 שנה, אין חרסים, חיפשו של חרסים כדי להגדיר את התקופה, אין חרסים. הוא לא מופיע במפות, חבריה, הוא לא מופיע במפות.
מטבעות, משהו. שום דבר, שום חרסים. עכשיו, אנחנו מתקרבים עכשיו לאתר מעייפים בטיול. זה ייקח עוד 5 דקות. ורבע שעה אחר כך יש לנו את ההפסקת בוקר, והכל יהיה בסדר ותוכלו לאכול. וואו. יאללה, זהו. חבר'ה, בואו תסתכלו. אתם, אל תעשו, אל תדרכו יותר מדי. את רואה את זה בדיוק כמו ש... בואו תעלו למעלה. בואו תשארו כאן, בואו נראה את זה פה. חבר'ה, תסתכלו מתחת לרגליים שלכם. אל תקליט את זה שהם לא יודעים ולא רואים. שימו לב למנסרות הללו. אתם רואים את המנסרות? תסתכלו, תסתכלו, תסתכלו על כל הפריזמות האלו, הסלע כאן בנוי כמנסרות. בואו, תסתכלו שם, בצד ההוא, אל תסתירו, אתם רואים את המנסרות? יש פה, בואו נרים את זה, הנה, יש פה קטע שנשבר, שימו לב למנסרות הללו. תראו איזה יופי, אתה מחזיק בולבוס. שימו לב למנסרות. זה? ובכן, כן, גם זה, הסלע הזה, המנסרות הללו, הסלע עצמו מוכר לכם באיזשהו מקום בארץ? אחת המשושים. לא, המנצרות. אבל הסלע עצמו, הצבע שלו, איפה אתם ממקמים אותו? אה, איפה אתם ממקמים? אילת. אה, ברמת הגולן. לא, הרבה יותר קרוב מכאן. שיש? שאני אגלה? כן, בואו אני אלך איתכם אחרת. למה קוראים, למה קוראים, למה קוראים, חאן אל-חתרורה. איפה נמצא חאן אל-חתרורה? מישהו מכיר את המבנה הזה, את המבניין הזה? שיש בו מוזיאון פסיפסים? השומרוני הטוב. השומרוני הטוב, כן. האזור של מעלה אדומים עשוי מהסלע הזה, אבל לא בצורה היפה הזאת. תצורת חתרורים. ובכן, מה עשה לנו את הסלע הזה, את התצורה הזאת, ויתר על כן, מה עשה לנו את זה כל כך יפה עם משושים? אז תצורת חתרורים היא סלע שנאפה בתנור, השתנה לחלוטין, מכיל המון מינרלים, שונה לגמרי מהגיר ומהקרטון שהוא הגיע ממנו וכו', ופשוט עבר אפייה. בתהליך ההתכווצות אחרי האפייה הזאת, התהליכים הפיזיקליים גרמו לשבירה, והשבירה האידיאלית היא בצורה של פריזמות. נכון, פריזמה לא חייבת להיות מתומנים, אבל... משושים. משושים, סליחה, יכולה להיות גם מתומנים. אבל האידיאלי זה משושים כמו בריכת המשושים. זה הכי נכון מבחינה פיזיקלית. אז אמרתי שהסלע הזה עבר אפייה. קוראים לזה סלע מטמורפי. הוא עבר שינוי. למי? התמרה. כמו חרס. התמרה. כמו חרס, אבל פה בסלע ולא... לא חומר שאנחנו מייצרים, זה טבעי. רגע, אז אמרתי שהוא עבר התמרה. זאת אומרת שהוא עבר אפייה. אז איפה התנור? איפה התנור? עברה, איפה התנור? תמצאו לי את התנור! תמצאו לי את התנור פה! לא סתם עצרתי כאן, מה אתם חושבים? כן. שמש? לא, זה לא מספיק חם. הרגש לא מספיק חם. חבר'ה, אני מאתגר אתכם בסביבה, תמצאו לי את התנור. נכון, את מצביעה נכון. מה יש שם? מה זה? מה לא מוצא חן בעינייך בזה? שהכל כאן שחור, נכון. רגע. אז בואו נטייל עכשיו למקום אחר. עברנו את הצורת, עברנו את בעלי אדומים, אנחנו הולכים צפונה, מגיעים לים השחור. מה יש בים השחור? למה קוראים לו ים השחור? אוקיי, כל הסדימנט, כל המשקע בים השחור למטה, זה איכסה פיכסה, של חומר אורגני, שלא רואה חמצן. אוקיי, ואם החומר האורגני השחור הזה, זאת אומרת, משקע שחור אורגני ברובו, אחוזים גבוהים של חומר אורגני, אם החומר השחור הזה יעלה על פני השטח, הוא יראה כסלע. ואם הוא יחשף לחמצן, הוא יעבור, הוא עשוי לעבור תהליכים של להידלק. החומר שאתם רואים כאן נקרא ביטומן. פצלי שמן. הוציאו לנו אותו מתוך הבור, אבל הוא נמצא מתחת לחתרורים. הוא נחשף כנראה לחמצן בשלב מסוים בחייו, ואז הוא הפך להיות הדלק של התנור.
הביטומן הוא שחור, כמובן שכשאנחנו מוצאים את הביטומן אחרי זה מסטטים אותו, משתמשים בו לכל מיני אבלקים. דוקטור שוורץ מכיר את זה מצוין, כי אנחנו משתמשים גם באדום וגם בשחור. השחור הופך להיות לבן. ביטומן שנחשף, סלע ביטומני שנחשף לאוויר, הופך להיות אבן לבנה. בשלב החשיפה המוקדם שלו הוא יהיה שחור, כמו שאתם רואים. אז זה ביטומן, ועליו אתם רואים חתרורים שהוא הפה אותם. תהפכו. חזי, לא צריך ללכת עד הים השחור. יש ליד מעלה הדומים. כן, כן, לא, אבל הבאתי את הנושא האורגני. יש חג'ר נבי מוסה. נכון, חג'ר נבי מוסה. זה בדיוק בצלי השמן. נכון, בסדר. אז אנחנו באמת מביאים אותי חזרה לבקעת אורקניה. ושם יש לי את זה, ויש לי את זה, ויש לי את זה, אבל לא כל כך את הפריזמות היפות האלה. יאללה, יש ניסיון לתעשייה של פצלי שמן, לשימוש באנרגיה מפצלי שמן בדרום, אבל אני לא יודע כמה זה רווחי. יאללה, לא לגנוב לי כאן, לא לגנוב לי כאן דברים. בואו נמשיך, אנחנו הולכים לאכול. ירדנו לכיוון נחל עמוס, ועכשיו נתחיל ללכת לאורך נחל עמוס. רגע, חבר'ה, רק דקה. הגענו, אנחנו בעצם בתוך הקרטון עכשיו, במקום שבו מימים ימימה היו בורות המים שניצלו. הנה, תרים, אנחנו, המראה היה כאן בכל הדורות. אגב, בתקופה הביזנטית כנראה קצת פחות, בגלל שכמעט הנזירים לא אכלו בשר. אבל יכול להיות שגם כן. בירושלים אכלו בשר. אזורי הקרטון כאן אספו את המים ונגזו אותם אל תוך הנחל, ואתם יכולים לראות את שתי תעלות האיסוף, תעלה אחת מכאן בצד ההוא, ותעלה אחת מגיעה מהצד הזה ואוספת אל תוך הבור שחולייתו הוסתה. עכשיו, מי שיגיע לכאן לבור יחווה דבר מעניין. תסתכלו פנימה ותראו את עקבות החבלים שאיתם דלו את המים. כן, רואים את זה. למטה רואים עקבות ממש של חבלים, של דורי דורות, שאיתם דלו את המים. דבר נוסף, נתקלתם פעם במושג שוקת שבורה? אוקיי. אז אתם רוצים לראות שוקת שבורה? הנה, יש לכם פה שוקת שבורה. אבל ראינו גם בבוקר שעשו בשני העמודים שעשו שוקת שבורה, נכון. היום אנחנו נראה עוד שוקת שבורה שאיחו אותה באחת הנקודות בהמשך. אז זו שוקת שבורה. אנחנו נראה עוד מספר בורות מים שמבוססים בדיוק על הסיפור הזה. איסוף המים מהערוץ. איזה יופי, זה תנועה. והכנסתם לתוך הבור, יקודם לתוך הבור. גם תראה איך הסלעים שם עושים שם את ההטייה. כן, יש לנו מין הסלעים והטייה לתעלה הזאת. כן, איסוף יפה גם פה. בדרך כלל, חבי. תראי, בדרך כלל הסימנים האלו הם בצד העליון. נכון, אבל היה פה כנראה איזשהו זווית מסוימת של ה... או שהיה פה המשך. יש המשך, זה היה למעלה פה. אבל... זה חוליה עם המציעים שלה והחסימה שלה, וכאן אתה לא רואה, כן? זה נראה לי יותר חדיש. כן. יכול להיות שהחליפו. יכול להיות. והנגטיבים האלו... נכון, כי הם נראים יותר... ניצה! נחל עמוס. בית קברות בטויים. קבר, אתה אומר לכם. קבר, בנוי.
מערב, הפנים מכוונות למכה. הלב גם, רגע, זה על הצד. על הצד. הלב, הפנים, הכל מכוון למכה. נו, תמשיך. רגע, אני אסביר לכם. לא. דוקטורט ב... דבר על הקבר. דוקטורט... רגע, בימי הביניים זה... רבי אשתוראי הפרחי. רבי אשתוראי הפרחי, הדוקטורט שלך, אז אתה מכיר את החומר. נו, דבר על קבורה מוסלמית. הרעיון הוא גם אצל הנצרות, עמיחי. עמיחי שוורץ, דוקטור עמיחי שוורץ. כן, ימי הביניים. ימי הביניים. אז אין לי פה הרבה ממצאים, אבל קבורה תמיד היה. אז הרעיון גם באסלאם וגם בנצרות, אגב, אני לא יודע לגבי היהדות, זה מעניין, לא חשבתי זה עד עכשיו. יש כאן הרבה חבר'ה שיגידו. ביהדות הפנים נקראו לירושלים. הפנים באיזה צורה? אתה שוכב, אתה שוכב. לקום מיד, ככה ללכת לירושלים. יפה, אז אותו דבר קורה בנצרות. כלומר, הרגליים כלפי ירושלים. כן. בנצרות אתה שוכב ככה כאילו עם זה, שאתה קם והולך למזרח. באסלאם זה טיפה שונה. אתה שוכב על הצד, כמו ב... נכון? בהחייאות, חצי שכיבה, חצי ישיבה, שאתה שוכב ככה, שהפנים הם לכיוון דרום, לכיוון מקה. זאת אומרת, פה זה דרום, אם זה היה באינדונזיה זה היה למערב, אבל הרעיון הוא שהצד הארוך, שהוא גם בקברים לא כאלו, הוא המותר, הוא היפה, אז שם זה מושקע יותר. עוד אנקדוטה האחרונה לגבי קבורה באסלאם, מי שיסתובב נגיד באזור של ממילה, אז הוא יראה באמת את הקברים שדיברתי עליהם, תסתכלו את הכיוונית, תפתחו מצפן ותראו שזה באמת לכיוון הזה. אבל על גבי הקברים יש כמו ספלולים, או שעקרוריות. מישהו יודע? מישהו שמע על זה? יש לי פה תמונות. מכיר את זה? על הקברים עצמם. יש באסלאם רעיון שאתה צריך להכיר תודה גם לברואים וגם לציפורים, אז לפעמים אתה מגיע לקבר ואתה ממלא את הספלול הקטן הזה במים, ואז הציפור שמגיעה ושותה מהקבר שלך, היא אומרת לך תודה, וכמו התפילות, עולה כלפי מעלה ומצדיקה את הדין ביום הדין וכו'. היא מכבדת על הקבר, לא? נקווה שהיא יודעת לכבד גם. בור של שתית וכו' וכו' וכו'. אז אם תראו פתאום שהקוריות, אני לא יודע, יכול להיות שאפשר לעשות גם בקברים כאלו, אבל זה עוד לא מצאתי, מישהו ימצא, דברו איתי. זהו. תודה. איפה מה שאנחנו רואים, מה שדיברת? איפה זה כבר במילה שם? עכשיו דיברת על מה רואים בשטח. הקבר הזה. איפה המקום של הציפורים? איך? במילה יש. אם תמצא בשטח, תגיד לי. במילה, תגיד לי. בסדר, קיבלתם? אז אני אומר, תחשיבו, שימו לב. והייתה סיבה שיהיה פה את הבור הזה, ועוד מעט אנחנו נתחיל לחשוב מה הסיבה. בואו. אוקיי, יש לנו פה מורת דרך מתוקלמת וותיקה, והיא תגיד לי, אחרי שתצלם את זה, על מה מונח המקל. יפה. מישהו מסוגל להעלות את זה לעמוד ענן, בבקשה? אין עכשיו כלום. חבר'ה, תסתכלו רגע מה יש כאן. אתם רואים את הדבר הזה? לא. האבן הזאת. אין טיפת קליטה, איך אני אעלה? זה לא עמוד. יש לה מאפיינים אחרים. היא אבן מיל. עמוד ענן? היא אבן מיל. היה לה פה את האזור שהיה כתוב. אני לא רואה כתובת היום שאפשר לקרוא. אולי כן, אם אנחנו נזיז את זה ונרים את זה. זה כבר בעמוד ענן. זה בעמוד ענן? העלינו את זה כבר בפעם הקודמת? בור מים ולידו אבן מיל. כן. אוקיי, אז זהו, אני זיהיתי את זה בשבוע הקודמת. חבר'ה, 17 לינואר. יש כאן, זה הזיהוי שלי, אני מוכרח לומר. זה נראה כמו גם כן. נכון, יכול להיות. יכול להיות, באמת, נכון. נראה כמו מה? זה אבן מיל. יכול להיות שגם שימוש של אבן מיל. אז רגע, לא ניסיתי, אני אמרתי לחבר'ה, אף אחד לא היה לו כוח להזיז בכלל. איך? זה כמה מאות קילו. עזוב, אבל תשמע, זה אתגרי, זה מעניין מאוד. מעניין מאוד. 17 לינואר. רגע, אז אני עכשיו ממשיך את הקו, תקשיבו רגע. שימו לב מה הראיתי לכם. הראיתי לכם בנייה ממלכתית,
אם אתם תעלו ותראו את החוליה העתיקה, אז אתם תבינו שהחוליה ענקית. אתם תסתכלו על הבנייה הממלכתית של התעלות, תראו אבני מין. רגע, מה קורה כאן? דרך פורמלית, רשמית, גדולה, ותיקה, ויה. איפה היא תהיה? בואו נלך אליה. ויה. עכשיו, מה קרה לחוליה הזאת? שוקת שבורה שהוכתה מחדש. איפה שגים תבן? יש פה קריסטליזציה. אין בשטח. תסמוך עליהם שהם גלגלו אותם איפה שהם רצו. כשאורדוס אמר משהו אז כולם עשו. מה, איך בנו את הכותל? הלאה, בואו אנחנו... יש לך פה רב גיאולוגיה קצת. רגע. חבר'ה, לא עסקנו בגיאולוגיה. יש מושג כזה של הצון. יש מנוף. מנוף, תלוי איך אתה... אז כבר ידעו את ה... הולכים לתעלה של הבור מים. שימו לב לתעלה. איפה דוקטור שוורץ? בואי נה, מה זה? רגע, הפסקת אוכל? לא, לא, לא. מה זה? אוכלים במזרע. מה זה? גם כן. הנה, אפשר. יראו עם יד. יואו, איזה. המנחה יהיה למטה בוואדי. מה זה? חבר'ה, אתם שמים לב למבנים, לקלי אבנים העגולים האלו. מה זה, מצדית? זה טומולים. יש פה קברים קדומים, בדרך כלל הם היו בנויים מעיגול אבן גדול, באמצע קבר ארגז, יש פה כמה כאלו, זה טומולים. סדר גודל 3,000-4,000 שנה אחורה, כן, 5,000 שנה. אז שימו כמה שאתם רוצים. אני רק רוצה אבל לספר ולהגיד משהו אחר. היינו עכשיו במערכת מים רצינית, ראינו שהיא לא הוקמה סתם, אלא הוקמה בצורה ממלכתית, ואמרנו שסביר שאם יש גם אבני מיל שם, אז יהיה... אנחנו נמצאים בסמוך לדרך חשובה. אז שימו לב, הגדרתי לכם בתחילת היום את הקברים של ה... איך קראו לו? שייך? סלם. סלם, יופי! לא תשכחו. סלים. אז ככה. שייך גברת. אז שייך סלם נמצא על דרך חשובה שמה, שמתחברת לדרך הזאת, ועל קו פרשת מים, ואנחנו גם נמצאים עכשיו, שימו לב בצורה טוב, פשוטה, לכאן אנחנו הולכים לעמוס, לכאן אנחנו הולכים לתקוע, הדרך הזאת עוברת על קו פרשת המים, מגיעה לנקודה מאוד חשובה להצטלבות דרכים, ופה אנחנו מעמידים את הקברים העתיקים. ובכן, איזו דרך זו? אז בואו תשמעו. הדרך שהלכה לעין גדי, הלכה דרך תקוע. מכיוון בית לחם, ירושלים, בית לחם תקוע, וירדה למטה והגיעה לעין גדי. לדרך הזו הייתה דרך מקבילה. שהלכה דרך הרודיון, והמשיכה פה, ואנחנו נראה בהמשך איפה היא ירדה לתוך הוואדי ועלתה את העמוס. ובפירוש הצליחו להגדיר שהדרך הזו היא דרך טובה, כי יש שם... איך אתה יודע שדרך נועדה היא טובה? כי אתה רואה את הפיתולים שלה, אם זה פיתולים, זה דרך בני אדם וצאן. אבל אם אתה רואה עניות עם פיתולים טובים, שגם גמל יכול להזיז בו את התחת, סליחה, אתה מבין שיש לך דרך מלך. עכשיו, אם אנחנו הולכים בהיסטוריה אחורה, אנחנו חוזרים לשנת 40 לפני הספירה. מישהו מכיר את הסיפורים של שנת 40? הפרטים, הפרטים מגיעים לשטח, רומא מהכיוון השני, בית חשמונאי נצמד לפרטים, הורדוס, יודע מי הבעל הבית, נצמד לרומא,
ואז תוקפים אותו ליד הרודיון בדרך שהוא בורח מירושלים. חבר'ה, על איזה דרך הוא יברח? הוא יברח על הדרך של תקוע, שכולם יהרגו אותו שם? הוא יברח על הדרך המשנית. לאן הוא בורח? לעין גדי, במצדה, נכון. הוא בורח דרך עין גדי למצדה, משאיר את המשפחה במצדה, הוא עצמו חוצה לאדום, אחרי זה חוצה לעזה, ומפליג לרומא, ומקבל את ההרשאה לקחת פיקוד על ארץ ישראל. זה התחילתו של הורדוס. שנת 40, אתה שוכב בדיוק איפה שהורדוס שם את הרגל שלו. או את הסוס שלו, לא הוא. בדיוק כאן הסוס של הורדוס. אז הורדוס כנראה... הורדוס לפי התיאור, בגדונלד יהיה פה. אוקיי, הורדוס ברח דרך הדרך הזאתי. אבני המיל הם לא סתם פה. ועד כאן, מה מחכה לנו עכשיו? רגע, חבר'ה, שאלו אותי מה זה, תראו, זה מין משהו מוזר כזה, כמו נחשים קטנים, אתם רואים? הם עשויים בצורה של פתיתים, אפשר להכין מזה פתיתים לשבת? לא. מה זה? לא, לא, לא צריך, זה משהו שנמצא ליד חור פה. מה, זה קאקי. אם זה קאקי, של מי הקאקי הזה? לא תולעים, לא שועל, זה קטן מדי, זה משהו... אלה עכברים, לא, קטן מדי, קטן מדי יבש, קטן, קטן, קטן. אוקיי, לא מרבה רגליים, זה שייך למה שנקרא... ירבוע? לא, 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 לא. סוגים של... רגע. סוגים של... איך קוראים להם? אלו ש... התחביות וה... מכירים את התחביות האלו ש... אורי כדורי? אורי כדורי. זה שייך לאורי כדורי. אלו שעושים כדוריות ותחביות. אלו שסרטני יבשה כאלו, הגלגלים, אם כי יש להם, הם כמו ארמדילים קטנים כאלו, מסוגלים להתכדרר. זה הקקי שלהם, אוקיי? יאללה, לא קשור לדרך. מה מחכה לנו כעת? אבל הנכד שלי ילך כמו הורדוס. אנחנו לא נפנה ממנה למטה כדי לעבור את העמוס. אנחנו נגיע בשלב מסוים, כבר זה יקרה מצב שכבר אנחנו קצת ניפרד, אז אתם תראו שיהיו כאלו שירוצו קדימה. כדי להגיע לאתר של סוזחים, שזה אתר שבנוי... בנוי מקפלה עליונה מאוד, מאוד מעניינת, מתחתיו יש מין מערה. סמוך לו יש טרסה. אוקיי, אתה מספר עכשיו על הסוזחים? לא, אני מכין את האנשים כי האנשים לא יפספסו אם הם לא ידעו לקראת מה הם הולכים. אנחנו רואים את המבנה של הקפלה צמוד, מאוד יפה. מתחתיו יש מערה עם דרגש, ובעצם כשאתם תלכו להגיע לשם, אנשים ייתו ללכת בצד השמאלי קרוב לעמוס. אז שימו לב, אל תלכו בצד השמאלי, צריך לקחת ימינה. אתה לא מבין, אני לא מבין. מה שיקרה, אני יודע מה יקרה עם האנשים שיתחילו לרוץ שם. ירדו ויקחו, לקחת ימינה, אני אוביל מימין. כל מי שירצה לברוח שמאלה, עושה טעות. הוא מפסיד את הקפלה. הוא מפסיד את המבנה. הארמון הקטן, אוקיי? כך הוא נקרא בתפי הבדואי. יאללה, אנחנו, כולם פה, אפשר להתחיל ללכת? כן, בטח שאני רוצה, זאת אומרת, אני אי פעם מגביל, סירבתי לסוכריה. אני רואה את המסלול. הוא יושב על הקפקק. שרון, הוא יושב על הקפקק. אלך בעקבות כולם, לא... אני בא לי. ובאים אחריי. אוקיי, ואת יורדת, אבל הוא למעלה. משהו לא מסתדר לי, אני בטוח שאין מעלי. אני לא הבנתי מה הוא אומר. איפה הוא גנה את זה? איפה הוא גנה את זה? איפה הוא? כן, הוא עושה מגרש, אין הקרבה הזמן. הכל זה הרבה. אני שמה את המקל הזה.
תסתכלו, תסתכלו אליה, כנסו לסרט של המתים ליוטיוב, בנות, בנות, תסתכלו אחורה. שלום. זה לא! ניצה, תתעוררי גם את. פוריה, אמיר. וואי, אחי, אז נאי. מה, אני? הנה, הגעת. עוד שהיא נפלה, כאילו. פזי! בוא, תעשה שלום, שלום. רגע. עמדתי עצמי על הרגל. חוד שאירו אותך גם, כן? אהלן. רגע, הדרך ממשיכה. אמא, באים לסוזחים. חזי, הדרך ממשיכה משם? אפשר לרדת. יורדים מפה, יורדים מפה. סבא! אפשר ללכת איתי פה, לא את... סבא! כן, כן, כן. לך שלי! מה לא מדמטה? איך שאתה יורד? רבותיי, גבירותיי, דקה אחת. זה נקודת הסבר האחרונה שלנו. אחרי זה נתפלל מעריב, ואז אנחנו נתקדם לאוטובוס. אין מנחה, סליחה. כן, המבנה שראיתם... המבדד הזה, אוקיי. למטה יש בערה עם מדף שעליו כנראה חי. קרייקוב שהיה, תכף אני אספר עליו. ולמעלה הייתה הקפלה שנבנתה לזכרו של איש קדוש, קרייקוב. ובכן, הקפלה הזו הייתה כיפה, ומה שראיתם מבנה מאוד מאוד יפה, ובגלל שהוא כזה יפה הבדואים קוראים לו, הבדואים של מדבר יהודה קוראים לו הארמון הקטן, אל קוסר, מכאן שמו. גם קטע הנחל שאנחנו יושבים בו עכשיו, של נחל תקוארי, הערבים קוראים לכל קטע נחל בשם מסוים, אז הקטע של נחל תקוארי שאנחנו יושבים בו עכשיו נקרא אל קוסר. ובכן, קרייקוב, סיפרתי לכם בבוקר, התחלנו, איך שהנביאים היו, איך שהנזירים היו מגיעים, בתור עולי רגל, מתחילים את דרכם. קרייקוב התחיל בתור, והגיע מאסיה הקטנה ועשה את דרכו מגיל צעיר מאוד במנזרים של מדבר יהודה. הוא התחיל אצל אפטימוס במישור אדומים, ירד למנזרי הירדן, ועלה אחרי זה למנזר הריטון, שהוא בהמשך נחל תקוע פה. במנזר הזה הוא עשה את כל הרבה תפקידים, כמו שעושה קיבוצניק, והתקדם עד שהוא הפך להיות אב המנזר, והוא שימש בתפקיד... חריטון? חריטון. לא, אני מדבר על קרייקוב. חריטון היה מי שהקים את המנזר. קרייקוב הפך להיות איש קדוש. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. הוא היה... ניתן שני דברים קטנים שהוא היה עושה, ואפשר ללמוד את זה גם ליהדות. כל אורח שהיה בא, הוא היה אליו, הוא היה מטפל בו אישית. ובכל הטקסים הדתיים הוא היה עומד כל הטקס, כל התפילה. אנחנו מאמצים את זה גם אצלנו ביהדות, דברים של מנהגים טובים. למעשה הוא הפך לאיש קדוש. ואז הוא ברח מהמנזר אל המדבר. ובהמשך הוא ברח עוד יותר רחוק עד לכאן למקום הזה. למה הוא ברח מהמנזר? כי היו, הוא לא היה לו יום ולא היה לו לילה, כמו שלרופא יש שלא מפסיקים לבוא אליו, גם אליו באו כל הזמן. בקיצור, קרייקוב ברח לאתר שקוראים לו סוזחים, שנמצא במפגש של נחל עמוס ונחל תקוע, וזה מגובה במקורות, כך שמבחינה זו אנחנו יודעים בדיוק איפה הוא חי. עד שבערוב ימיו, בערוב ימיו, הוא היה, הוא נקרא חזרה אל המנזר, קיבל את המערה התלויה של חריטון, ונפטר כנראה, ונפטר במנזר חריטון, מה שנקרא הלאורה הישנה, בגיל 108 שנים.
הוא היה איש שיכל, תחשבו עכשיו רגע, אם הוא הסתובב כאן בגיל 100, ואתם חוויתם עכשיו את מה שהוא חווה בהליכה שלו, במדרונות האלו, תנסו לדמיין איך הולך בן אדם בן 100 במדרונות האלו. אוקיי? קיבלתם מימד. אבל הוא לא חי לבד. וכאן מסופר על אחד מעולי הרגל, מהתלמידים שרצה לבוא לפגוש את קריאקוס. באתי ללאורה של סוכה, זה מזכר עיתון. ובליווי תלמידו ירדתי לסוזחים. התקרבנו איפה למקום, והנה התייצב לנגדנו אריה. אריה ענקי ומפחיד מאוד. ובכן, תראו, אני חושב שיש לנו בחיים כל מיני שלבים. יש לנו שלב שבו אנחנו יודעים בקושי להחזיק את הילדים שלנו. יש לנו שלב שאנחנו יודעים איך לנהל את הכלב שלנו, את החתול. אבל כאן, כאשר אתה איש צדיק, אתה, או בן אדם שמורם מעם, אתה מסוגל לשלוט בכל בעל חיים, כולל הריות. ובכן, אני צעקתי. אולם אבא יואנס, זה שמלווה אותו, אומר לי, אל תפחד. כשהבין האריה שפנינו מועדות לזקן, פינה לנו את הדרך. הזקן שמח לקראתנו וכולי וכולי, וסיפר להם סיפורים, והכיל אותם בלחם וכולי. שלח את האריה לשמור על גן הירקות, שזה הטרסה שהלכתם עליה שמה, ו... סיפר שגם אריה שומר מפני ליסטים וברברים. ואז הם רוצים ללכת לדרכם. אגב, כתוב שאריה, שהוא זרק לו חתיכת לחם גם כן, לאריה. ובכן, הולכים לדרכם, שוב פוגשים את האריה בשביל. שוכב ואוכל אסבר. מה, הוא יאכל את הלחם? בחיית זומזום. אוכל אסבר. עז. זאת אומרת, כנראה שזה יעל. כשראה אריה שאנו עומדים ולא מעזים להמשיך בדרכנו, עזב את תרפו, התרחק עד שעברנו. ובכן, זה חיים של בן אדם שחי במדבר לפני 1500 שנים. יאללה, מנחה.